אז מה קורה אגדות? כאן גוקן, אחרי הרבה זמן. הרבה זמן שאני התלבטתי אם לחזור או אם לא לחזור, וכל פעם הייתי מעלה שאני כן חוזר, והיה פעמים שאני מעלה שאני לא חוזר. ואני הגעתי להחלטה אני יודע שזה כבר, ראיתם את זה בכמה שנים שהעליתי בקושי ורציתי לסגור את הפינה, שזה הסוף של יוטיוב מבחינתי כרגע. מי שיראה, מי שעוד נשאר איכשהו עוקב, ומי שבעתיד יראה, אז אני החלטתי לסגור מעגל עם יוטיוב סלש, כאילו לג'נס, אני אכנס פה ושם, ודוקן אולי. אבל אני כאילו אני מרגיש זו התקופה מאוד מאוד מאוד, אני אסכם את זה שזה אחת התקופות היותר טובות שהיו לי. בהתחלה שגם הכרתי את ניב, שעשינו את אז בשרת שלו, ואז בפייסבוק גם עשינו מין טורנירים כאלה של לג'נס. ואחר כך אני וניב גם לא כזה הסתדרנו, אז כל אחד הלך לדרכו. בקטע שהייתי בשרת שלו והוא היה בשלי, ואז הכרתי גם את סטרייקר, את פרלה, הכרתי את נקש מהיוטיוב, גם הייתי בזוגיות מהיוטיוב, ואני חושב שהכרתי מהיוטיוב המון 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 דברים טובים, אבל גם אם דרגון בול תמיד יהיה. דרגון בול היה בעבר, דרגון בול יהיה עכשיו, ודרגון בול יהיה גם בעתיד, ועוד עם כל הבינה מלאכותית שאתה יכול לעשות סרטונים עשיתי כמה סרטונים של גוקן כמו שראיתם, וחשבתי אולי לעשות כל מיני דברים. אבל זה מרגיש לי שאני כבר אין לי כל הזמן ניסיתי לעלות ולחזור להרגשה שהייתה לי, אבל אני מחליט שאני מסיים עם היוטיוב. וזה כבר, בטח כאלה שלא ראו המון זמן כבר לא יראו, ואין כל כך באיזה 20 צפיות, אבל למי שכן חשוב לו, וזה יותר בשבילי כדי לסגור את המעגל. אז אני רוצה להגיד תודה לכל מי שצפה. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שהכרתי דרך היוטיוב ודרך הדרגון בול. היה לי, עוד לפני היוטיוב, הייתי חלק מפורום כזה שאסף את הפרקים בעברית, שעוד לא היה בכלל, לא היה את האתר של דרגון בול בישראל, ולא היה הרבה דברים. אז תודה גם על מי שהיה שם. תודה על מי שהכרתי דרך היוטיוב, תודה שצפיתם, תודה שתמכתם, תודה שמי שיצא לי גם להכיר אותו במציאות, על הדברים הטובים, על הדברים הפחות טובים. ובגדול אני רוצה להתחיל איזה דרך מסוימת עם, זה לא בדיוק, לא היה לי התמכרות כזאת, אבל כן הייתי כמו כולם מוצא את עצמי בטיק טוק או ביוטיוב או בכל מיני כאלה, ואני רוצה לקחת את עצמי קצת להיות פרודוקטיבי יותר ולבנות את החיים שלי, ויכול להיות שבעתיד ואולי פתאום כן אני אעלה משהו, אבל
אני לא רוצה, זה סתם עוד פעם פתיחת דלת שכנראה לא יהיה לה שום דבר, אז אני לצערי מסיים את זה כאן. תודה לכולם. תודה גם לכל הצוות שהיה בקולוסיאום. תודה לכל הצוות שהיה בהשרת של גולדן סימבול. תודה לכל מי שעזר לי בערוץ. כמו שאמרתי, על החוויות הטובות ועל החוויות הפחות טובות. יכול להיות, אני כמובן פעם בהיכנס בטח ללג'נס, אז אם תצאו מולי, אני כמובן אשמח שתעשו יש כל מיני כאלה בלג'נס שאתה יכול להוסיף. אז אם אתם רואים אותי, תעשו את התמונה הזאת של מר שטן. ככה אני אדע שאתם מזהים אותי. או של גוג'יטה 4, אבל מר שטן זה פחות עושים את זה. וככה זה מיוחד. אז נראה לי זה היה תקופה של איזה 6-7 שנים, ועוד מערוץ שהיה לי לפני. אז זהו. תודה שהייתם, תודה שצפיתם. אני עדיין בשעת של The Legends Colosseum, אבל אני כאילו כבר מחקתי, אפשר להגיד, את הדיסקורד. כאילו כן נמצא, אבל אני כבר כמה הכנסתי לפני יומיים, פעם בין להסתכל בשביל הזיכרונות. וגם אני מרגיש קצת בוגר יותר ליוטיוב בקטע של דרגון בול. לא שאני אומר שמותר אין גיל לדרגון בול, ואין גיל ליוטיוב, ואין גיל לשום דבר. יש את הרצון שלכם לעשות דברים, ותתמידו ברצון הזה. לא משנה מה אומרים לכם בחוץ. זה כן חשוב להקשיב, אבל גם חשוב לעשות את הרצון שלכם הכי חזק שאפשר, וכמה שיותר, ולהצליח. ואני מקווה שגרמתי לאנשים בזמן הלייבים או בזמן הסרטונים לחייך, ליהנות. אני מאוד נהניתי. באמת, אין לי מילים להכניס את כל התקופה הזאת בסרטון של לא יודע כמה דקות, אבל זה מסתכם במילה של זהו. אז פעם אחרונה, אגדות, תודה שצפיתם. כאן הייתי גוקן, וזה הסוף. אני אוהב את כולכם, ומודה לכולכם על הכל. להתראות.